קרב נף, יתחיל עכשיו. כמו קונדר. זהו, רובה גן אחת. כמו שאתם רואים, זה רובה אחד הדרותחים, תסתכלו איזה ענק הוא 20 כדורים. זה, אוזי. זה, כמו אוזי משופע. אבל נקרא לזה, גן אחד, גן שתיים. זה, רובה נרף, מקורי. מקורי. אפשר גם לסובב את זה. הנה הנציגים שלנו. וכאן יש לנו עוד נרף, לא מקורי, אבל גם טוב. טוב, בואו נתחיל. אז כאילו יש לנו את כל אלה. האם הוא למחירה, אברהם? לא. סתערי, אם לא תשיגו אותו, אולי עוד שנתיים. תראו איזה רובה. אני לא אחבר את זה, אבל תראו. לוקחים את זה כאן ומחברים. אוקיי, בואו נתחיל קרב נרף. יאללה, בואו נתחיל קרב נרף. אברהם, אורי, אלי. אברהם לוקח, לוקח את הגן אחד, אורי לוקח גן שתיים, והוא לוקח רובה נרף. אוקיי, אני הולך לשמה. אוקיי. חמש שגיות. אתה, לא, כדור אחד. אורי והגנבים יוצאים עליהם. לא, לא, תלכו לשמה. קצת מסוכן. אין לנו מסכות, זה מסוכן תיכף. הנה אלי. תיזהר, תיזהר. בואו, תשמעו את הרעש. חופשי! שלוש כדורים באלי והוא מת. אתה בכלל נשאר לנו ארבע. שלוש כדורים אחרונים. אחר כך יהיה סיבוב שני, אנא תסתכלו. עכשיו עוד מעט, יהיה סיבוב שני. סיבוב שני. הם יאספו את הכדורים ויהיה קרב חופשי. אני אתן איזה חמש דקות לאסוף את הכדורים ולראות. תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, אחת, אחת. השוטר רודף אחריהם. אתה מת, אסור לך לראות לי. אני לא רואה. ירדת באחד. אחד. שתיים. אתה נכון להיכנע. סיבוב שני, יהיה כמה שהם יספיקו לאסוף כדורים, אני אתן לכם חמש דקות לאסוף כדורים. אוקיי, אני אתן לכם עכשיו סיבוב שני. אתה, בוא אלי, אלי, בוא דקה, אני רב לך כדור אחד, בוא אלי. זה הרבה הכי טוב בעולם. עכשיו, סיבוב שני. לא, לא סיבוב שני, נאמבר וואן. אוקיי. זה הכי טוב, עושים מריות. אוקיי, זהו קרב נרף.